בואו נשים דברים על השולחן. מי פה לא שאל את עצמו איך זה לעזאזל קרה? איפה היה צבא טוב בעולם, שעות? כולם יצטרכו לתת לנו תשובות וללכת הביתה. בינתיים יש מלחמה, וכשאתם שקט יורים, יש ראש אחד שמנצל את הספקות כדי לשתול רעיונות רעילים אצל כולנו. אני יכול להגיד לך, אני אומר את זה עכשיו פעם ראשונה, יש גורמים בצבא גם כרגע שממדרים את לשכת ראש הממשלה מדברים מסוימים. אני יודע על מקרה אחד לפחות בעבר, שלא הודיעו לדרג מדיני. כשאהוד אמר שישראלים יאבדו את חייהם, אני לא יודעת למה הוא התכוון. שכמו ברסלר, לי ברור שהיא צריכה לחשוש מאוד. היו פה פלקטים כבר ממרץ על מחדל יום הכיפורים שעומד להגיע. הם יצטרכו בבוא היום להסביר איך הם ידעו. נבחרת השופרות מציגה קונספירציה. משתמשים בכעס ובחרדה שלנו כדי לספר לנו סיפור שלא היה ולא נברא. בכנס סודי של הדיפ סטייט, ראשי הצבא ומערכת הביון עשו יד אחת עם החמאס, שקמה ברסלר ואהוד ברק כדי לבגוד במדינה מבפנים. נשמע לכם מופרך? 34% מהציבור בטוחים שזה מה שקרה. זה ממש שתי ציפורים במכה. מצד אחד, להתחמק מאחריות לכישלון הכי מטורף שקרה אי פעם במשמרת של מישהו. מצד שני, לסמן את מי שמאיים עליך כאויב העם. חילאית, שכמו תמיד, נתניהו לא מתלכלך. הוא מנהל את המלחמה. האם תרצה לנצל את הבמה הזאת כדי להסיר את הקונספירציה המרושעת הזאת? אין שום קונספירציה. לא הייתה קונספירציה, אבל לא יכולה להיות. הילד שחזר ממיאמי, לעומת זאת, עושה לייקים לפוסטים על תיאוריית הבגידה מבפנים. ח"כים מהקואליציה תוקפים קצינים בכירים ופעילים חברתיים. המקורבים מובילים פאנלים שמשחירים את הרמטכ"ל. אבל רחמים? רחמים לא יודע. אין לו שום קשר לזה. ככה בדיוק עובדת השיטה. מסמנים אויב מבית, ואז הלהקה מתנפלת. מתחילים בשוליים, בהזוי, ולאט לאט מתקדמים לתוך המיינסטרים. לכולם ברור שהוא יודע, אבל הוא לא צריך להגיד כלום בעצמו. אז שומע שנייה? אנחנו רואים הכל, גם אם אתה מסתתר מאחורי הטוויטר של הילד, או מאחורי נבחרת הספסל האחורי של הקואליציה. אנחנו רואים מי המרוויח הגדול ממכירת החיסול של החברה הישראלית. והפעם, לא ניתן לך לחמוק מאחריות.